פרק י"ח. ויהי ככלותו לדבר אל שאול, ונפש יהונתן נקשרה בנפש דוד, ויאהבהו יהונתן כנפשו. ויקחהו שאול ביום ההוא, ולא נתנו לשוב בית אביו. ויכרות יהונתן ודוד ברית, באהבתו אותו כנפשו. ויתפשט יהונתן את המעיל אשר עליו, ויתנהו לדוד, ומדיו ועד חרבו ועד קשתו ועד חגורו. ויצא דוד בכל אשר ישלחנו שאול ישכיל, וישימהו שאול על אנשי המלחמה, וייטב בעיני כל העם, וגם בעיני עבדי שאול. ויהי בבואם בשוב דוד מהכות את הפלשתי, ותצאנה הנשים מכל ערי ישראל לשיר והמחולות לקראת שאול המלך, בתופים, בשמחה ובשלישים. ותעננה הנשים המשחקות ותאמרנה, היכה שאול באלפיו, ודוד ברבבותיו. וייחר לשאול מאוד, וירע בעיניו הדבר הזה, ויאמר, נתנו לדוד רבבות, ולי נתנו האלפים, ועוד לא אך המלוכה. ויהי שאול עוין את דוד מהיום ההוא והלאה. ויהי ממחרת ותצלח רוח אלוהים רעה אל שאול, ויתנבא בתוך הבית, ודוד מנגן בידו כיום ביום, והחנית ביד שאול. ויתל שאול את החנית, ויאמר, אכה ודוד ובקיר, וייסוב דוד מפניו פעמיים. וירא שאול מלפני דוד, כי היה אדוני עמו, ומעם שאול שר. ויסירהו שאול מעמו, וישימהו לו שר א', ויצא ויבוא לפני העם. ויהי דוד לכל דרכיו משכיל, ואדוני עמו. וירא שאול אשר הוא משכיל מאוד, ויגור מפניו. וכל ישראל ויהודה אוהב את דוד, כי הוא יוצא בבא לפניהם. ויאמר שאול אל דוד, הנה ביתי הגדולה מרב, אותה אתן לך לאישה, אך היה לי לבן חיל, והילחם מלחמות אדוני. ושאול אמר, אל תהי ידי בו, ותהי בו יד פלשתים. ויאמר דוד אל שאול, מי אנוכי ומי חיי, משפחת אבי בישראל, כי אהיה חתן למלך. ויהי בעת תת את מרב בת שאול לדוד, והיא ניתנה לעדריאל המחולתי לאישה. ותאהב מיכל בת שאול את דוד, ויגידו לשאול, וישר הדבר בעיניו. ויאמר שאול, אתננה לו, ותהי לו למוקש, ותהי בו יד פלשתים. ויאמר שאול אל דוד, בשתיים תתחתן בי היום. ויצב שאול את עבדיו, דברו אל דוד בלט לאמור, הנה חפץ בך המלך, וכל עבדיו אהבוך, ועתה התחתן במלך. וידברו עבדי שאול באוזני דוד את הדברים האלה, ויאמר דוד, הנקלה בעיניכם התחתן במלך, ואנוכי איש רש ונקלה. ויגידו עבדי שאול לו לאמור, כדברים האלה דיבר דוד. ויאמר שאול, כה תאמרו לדוד, אין חפץ למלך במוהר, כי במאה עורלות פלשתים להינקם באויבי המלך, ושאול חשב להפיל את דוד ביד פלשתים. ויגידו עבדיו לדוד את הדברים האלה, וישר הדבר בעיני דוד להתחתן במלך, ולא מלאו הימים. ויקום דוד, וילך הוא ואנשיו, וילך בפלשתים 200 איש, ויבא דוד את עורלותיהם, וימלאום למלך, להתחתן במלך, וייתן לו שאול את מיכל ביתו לאישה. וירא שאול וידע, כי אדוני עם דוד, ומיכל בת שאול אהבת הוא. ויוסף שאול לרו מפני דוד עוד, ויהי שאול אויב את דוד כל הימים. ויצאו שרי פלשתים, ויהי מדי צאתם שכל דוד מכל עבדי שאול, ויקר שמו מאוד.